חונה משתי גדות בירדן, גזזי שמתו. עלי בריקדות. לכולם, עלי בריקדות, ניפגש. אז זה באמת מיכאל אשבל שכתב את השיר הזה, לא נפל פה, נפל רחוק מפה לאורך הים באקו. אבל בחרתי לפתוח את הסיור שלנו, יפו הסיפור הציוני, במקום הזה, משום שבשבוע הבא ימלאו 71 שנה לאחד הקרבות המאוד מאוד מכריעים שנערכו כאן לשחרורה של יפו. אנחנו מדברים על היום הראשון לחול המועד פסח, ה-25 לאפריל 1948, בוא קצת נעשה סדר איפה אנחנו נמצאים פה, ומתוך זה נבין מה זה הבית הזה, בית גידי, ולמה פתחתי פה. אז יפו הסיפור הציוני, בוודאי אתם יודעים, יפו היא עיר מאוד עתיקה, מופיעה עוד אצל יונה הנביא, היו בה הכל, היו בה רומאים, והיו בה צלבנים, והיו בה ממלוקים, ומוסלמים ראשונים ואחרונים, וכל הדברים האלה. אבל בשלב מסוים הגיעו הבריטים ליפו עצמה במסגרת המנדט הבריטי, וכמובן אנחנו יודעים שבכ"ט בנובמבר 1947 החליט האום לחלק את ארץ ישראל לשתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית, כאשר יפו הייתה צריכה להיות חלק מהמדינה הערבית. ערב מלחמת העצמאות ישבו ביפו 90,000 ערבים. 90,000 ערבים ישבו ביפו, היהודים בעצם נטשו אותה משנה לשנה, החל מ-1920-21, ממה שאנחנו קוראים לזה פרעות תרפ"א, או ליתר דיוק הנטישה התחילה ב-1909, אנחנו נדבר על זה גם היום. אבל אנחנו נמצאים כאן בעצם בלב המחלוקת, בלב המלחמה שהייתה בין היהודים לבין הערבים, סביב התאריכים האלה של כ"ט בנובמבר 1947 ועד לחודש מאי 1948. יפו הייתה מטרד גדול מאוד לגבי העניין של האוכלוסייה התל אביבית שישבה כאן באזורים הללו. כוונתי היא לנווה צדק, נווה שלום, שכונת פלורנטין, וכל השכונות האלה שהתחילו להיבנות החל מהאזור הזה מ-1887, כאשר אנחנו נמצאים במה שנקרא סכנאת מנשיה, כלומר בשכונה עצמה מנשיה, שהייתה שכונה בהתחלה, שכונה של פלחים שהביאו אותה ממצרים, ולאחר מכן התיישבו בה ערבים עמידים, ולכן הבית הזה שנשאר מכל מה שנקרא סכנאת מנשיה, הוא בתור של אחד העשירים. למה האצ"ל החליט לצאת למתקפה פרטית בלא מתואמת עם יתר הכוחות שהיו במלחמת העצמאות? יש כאן לשאלה הזאת שתי תשובות. א', בשיר עצמו, עלי בריקדות, ניפגש. מה שנקרא לכונן את המדינה משתי גדות הירדן, ואם זה משתי גדות הירדן, מה שבטוח זה לא משתי גדות הירקון, ואז אנחנו בעצם תוקפים גם את יפו. זאת סיבה אחת. הסיבה השנייה היא, האצ"ל רצה להגיד שלקראת הכרזת המדינה, יש לו גם אמירה
בתהליך הזה של מלחמת העצמאות, לימים תתפתח מזה כל פרשת אלטלנה, והסיבה השלישית, חטיבת קרייתי, אפשר לבוא ולהגיד, זאת הייתה בעצם החטמ"ר, החטיבה המרחבית של לחמה פה, הייתה בעצם מאוד חלשה. ולכן מה שהאצ"ל עשה כמבצע בראשיתי, היה החל מראשית אפריל 1948, בהתחלה לצבור אמל"ח רב לקראת המתקפה הזאת על יפו. אנחנו מדברים על שתי פעולות מאוד מאוד אלימות, האחד התקפה על מחנה 80 בפרדס חנה, עיירת הולדתי, והדבר השני התקפה על הרכבת באזור שוני, באזור בנימינה, בקילומטר 41 מחיפה, שבו האצ"ל אסף אמל"ח רב. ב-25 לאפריל 1948, במשך 3 ימים, תקף האצ"ל נונסטופ את כוחותיהם של הערבים כאן באזור, ומה שקורה הוא שהבריטים היו נחושים בכל מקרה למנוע את התהליך הזה של שחרורה של יפו או כיבושה של יפו על ידי האצ"ל עצמו. למה? כי בערב פסח 1948 בעצם נכבשה חיפה, הבריטים היו מאוד מאוד פסיביים בכיבושה של חיפה, הייתה ביקורת בינלאומית לגבי העניין של ההתנהגות הבריטית במהלך מלחמת העצמאות בשלב הזה של מה שאני קורא לזה תוכנית ד', אותה תוכנית שמשתלטת על הערים המעורבות, והתוצאה היא שבעצם הבריטים ניהלו כאן קרב קשה מאוד מול האצ"ל בתאריכים 25 לאפריל 1948, 26 לאפריל 1948 ו-27. את התוצאה אנחנו יכולים לראות כאן. אנחנו מדברים על 41 חללים שנפלו מהאצ"ל, ואני רוצה להתמקד דווקא בחלל אחד, ואני אסביר לכם גם למה. השם הוא וכטפוגל שמואל, החייל שמואל בסוגריים נהדר, ובואו נחבר את זה עם מה שקרה לנו כאן לפני שבוע ימים. לפני שבוע ימים הבאנו את מי שלא למד איתי באותו מחזור, אבל באותם שנים במדרשיית נועם בפרדס חנה, את באומל, זכריה באומל, שהוא בעצם ממצב של מה שנקרא מקלן, מקום קבורתו לא נודע, הוא הפך להיות קבורתו כן נודעת, אבל שמואל וכטפוגל הוא בעצם עדיין בחזקת מקלן. מי שזוכר את הכתיבה של אדם ברוך, ודאי זוכר כמה הוא העריץ את דודו, אחי אמו. בואו נעשה קצת סדר. אנחנו מדברים על מה שנקרא החרדיות הציונית. כלומר, הסבא, הרב יצחק וכטפוגל, היה בעצם בשני תפקידים עיקריים. אחד, הוא היה ראש ישיבת בית שער, 100 שערים בירושלים, והתפקיד השני היה, הוא היה אב בית הדין של ירושלים עצמה. ומה שקורה הוא שהבן שלו, בן 16, שמואל וכטפוגל, מגיע, מה שאני קורא לזה, לרעיון הציוני החרדי. ולכן התוצאה היא שבעצם בהתחלה הוא נוסע לפתח תקווה, שם הוא לומד בישיבת תורה ומלאה, הוא לומד את מלאכת הסריגה וההריגה. דרך הלימודים שלו בישיבה הוא מגיע לאצ"ל עצמו, ואתם צריכים לראות אצ"לים ציונים, הוא שולח להביא ראש ישיבת 100 שערים הגדולה. אנחנו מדברים על מכתבים שהם מלאים בפתוס ציוני, כמה הוא בעצם נלהב לשרת באצ"ל, או מה שנקרא בחג, זה היה החיל הקרבי, הכוחות הקרביים יותר של האצ"ל עצמו. ומה שקורה הוא שהוא נופל ביום הראשון, לא רחוק מכאן, בתחנת הרכבת של יפו. עד היום לא ידוע מה גורלו. היו המון תחקירים. מי שזוכר גם את הכתיבה של אדם ברוך, זיכרונו לברכה, הכתיבה הזאת הייתה מלווה בסוג של געגועים לדוד, שכנראה הוא יודע מה היה טווח הגילים או פער הגילים בין אדם ברוך לבין דודו שמואל וכטפוגל. המשפחה עצמה ישבה 7, רק 7 שנים לאחר היעדרו של שמואל וכטפוגל, וזה בעצם היה סיפור של יפו במלחמת העצמאות בהקשר הזה של האצ"ל עצמו. אז נחזור עוד פעם, אנחנו מדברים על 25-26 לאפריל 1948, כאשר האצ"ל
בעצם כובש את השכונה הזאת, סכנת אל-מנשיה, במטרה לחתוך את יפו לשתיים ולמנוע את המטרד הגדול הזה שחסן בק גרם, זאת אומרת המסגד שחסן בק גרם לכל הסיפור הזה של תל אביב. והתוצאה היא שרק בשלב מאוחר יותר נכנסת ההגנה. כלומר, אם אני שלחתי לכם כשאלה מרכזית לסיור מי כבש את יפו, התשובה היא גם וגם. גם האצ"ל וגם ההגנה. להגנה הייתה תפיסה אחרת לגמרי. ההגנה פותחת ב-27 לאפריל 1948 במה שנקרא מבצע חמץ. עוד פעם תזכרו, אנחנו מדברים על עיבורו של חול מועד פסח תשח"ט. העיקרון של מבצע חמץ היה לא לכבוש את יפו, אלא לנתק אותה מכל המרחב הכפרי שמקיף אותה. כשאני מדבר על המרחב הכפרי שמקיף אותה, אני מדבר על סקיה, שהיא בעצם היום אור יהודה. אני מדבר על יהודיה, שהיא יהוד. אני מדבר על חיריה, לא לפני שהיא הייתה מזכירת הכפר ערבי, וסלמה, וכל המרחב הכפרי. זאת אומרת, יש לנו כאן שלוש חטיבות עיקריות. החטיבה הראשונה היא חטיבת אלכסנדרוני. החטיבה השנייה היא חטיבת... והחטיבה השלישית היא... אלה החטיבות שכובשות את המרחב הכפרי מסביב ליפו. אלה שלושת החטיבות שכובשות את המרחב הכפרי מסביב ליפו, והתוצאה היא שמ-90 אלף ערבים שגם יפו ערב עצמאות נשארה 3,700 ערבים. מדברים על מצב שיפו, שבמשך שנים רבות היו מטרד ענקי לתל אביב. במשך שנים רבות ערביי יפו נודדים לנמל, ובמסלול של ראשונה, השנייה, באותו מסלול הם עושים את זה בכיוון ההפוך, הם עולים על סירות ומפליגים דרומה, והיום אנחנו מקבלים תזכורות מעניינים שלהם בכל אזור הדרום. זה הסיפור של יפו במלחמת העצמאות, מה שנקרא בהרצאת תד של 7 דקות. אז בואו נזכור את הפרשייה הזאת, שבעצם צריך לזכור שלשלושת המחתרות ועל חלקו של הלחי בשחרור יפו אנחנו נדבר הלאה. אני אומר, שלושת המחתרות, אמרתי, על חלקו של הלחי אני אדבר המשך לגבי העניין של שחרור יפו. צריך לזכור שמי שהתחיל בפעולה הזאת היה האצ"ל. אנחנו מדברים על פעולה יזומה, מדברים על פעולה במרגמות, אנחנו מדברים על כמות חללים מאוד מאוד גדולה, עד שבשלב מסוים בלילה שבין השישי כוחות האצ"ל עומדים להפסיק את הזה ואולי לבצע מחשבה מחודשת לא לכבוש את יפו, אבל הבריחה הערבית המסיבית שראינו אותה מ-90 אלף ערבים נשארנו 3,700, הביאו לכך שב-13 במאי, יום לפני הכרזת המדינה, ראש עיריית יפו, דוקטור יוסף אייקל, חותם יחד עם מח"ט קרייתי במקום שנקרא שדרות ציון, ליד על התרבות של היום, על כתב הבנייה, וזה הסיפור של יפו במלחמת העצמאות. אנחנו מדברים בערך ריכוז של קרוב ל-600 איש של אצ"ל, הם רוכזו ברחוב יהודה הלוי, בהתחלה את התדרוך עצמו, בגין נתן להם, על ביקורת מאוד קשה על אופי פעול הרב, כי צריך להבין המקום עצמו, אני פתחתי את הסיור בשלה בריקדות, צריך להבין שהבתים היו מאוד נחושים שהעיר הזאת היא לא בו לידיים של האצ"ל, לכן ביקורת קשה מאוד על ניהול המלחמה. בשלב מסוים ביום השלישי עשו אנשי האצ"ל, עשו אחר כך לומים של מגן לא לרוץ דוך לרחובות אלא את הבתים ולא מקום למקום, דרך הבתים עצמם. זה הסיפור, מה? דרך הקירות, כן? וזה הסיפור עצמו. ציינת שישבו 7 אחרי 7 שנים, מה קרה אחרי 7 שנים? הבריטים... זה על פי ההלכה, ככה הם אומרים. זאת אומרת, אם אתה נכנס לתיק הזה של שמואל וכטפוגל, הוא תיק מאוד מעניין בארכיון ז'בוטינסקי, הוא דיגיטלי, וכדאי לראות את הדברים האלה. אני לא בכדי, אני התמקדתי בו, כי תשימו לב, יחידת איתן, שהקים אותה שלמה בן אלקנה, עדיין שניים מחללי הקרב על יפו הם בחזקת
מה שאני קורא לזה מקלן, מקום קבורתו לא נודע, כן? אז מבחינת ההלכה, האבא יצחק והאמא בלומה ישבו שבעה, כי כך קובעת ההלכה, מהרגע ששבע שנים הוא לא חוזר, זה בעצם מה שהיה. היו חקירות שבועים, השבועים טענו, אלה שנשבו כאן בקרב על יפו, טענו שכנראה הכנופיות הערביות שהיו כאן דומיננטיות חטפו את הגופה, הייתה את כל המאמצים לגלות, היא אפילו עברה לעבר הירדן כדי, מישהו אמר לה שיש מישהו שיודע, כי צריך להבין שערביי יפו נפוץ בכל המזרח התיכון, היה מישהו שאמר, אבל הוא עדיין בחזקת בתיקים, בחזקת מקלן. הלוחמים של אצ"ל היו צריכים ללחם גם נגד חיילים בריטים? בוודאי. זאת אומרת, אני חוזר ואני אומר כאן שוב, הבריטים כיסו את האזור הזה גם בכיסוי אווירי, גם בכיסוי של שריוניות וגם באוניות מלחמה מהים. זאת אומרת, צריך להבין שהנחישות של אצ"ל הייתה מאוד מאוד חזקה. שוב פעם תזכרו, עצם העובדה שהם לא נשארו בין הלילה השני לשלישי, כלומר בין ה-26 לאפריל ה-27, זה מה שהביא לשחרורה של יפו. איזה תאריך אצ"ל את ההתקפה? 25 לאפריל. אנחנו ממש מציינים, כמה זה בעברית? בעברית יום ראשון של חול המועד פסח. ביום הראשון של חול המועד פסח, זה בעצם התאריך עצמו. תאריך הקנייה, ב-28 זה תחילת מבצע חמץ, יום רביעי של חול המועד. כן. האצ"ל ריכז כאן המון כוח של המרגמות. מבחינתם של הערבים, נשק שהם לא הכירו אותו. לכן הם צריכים להבין, שתי פעולות מאוד האלימות של פרדס חנה במחצית 80, הבנייה שהייתה מחיפה, זו כוחות בשוני, כי שוני יצמה פורצים לכלא, אז כמות האמל"ח שהם עשיתה מאוד מאוד גדולה, ולכן היכולת שצריך להנמת של לוחמות, של לוחמים עם מחיר מאוד כבוד, זה הבריאה התחילה ממש 25 לאפריל, ונמשכה עד ה-13 במאי. מי היה המפקד הצבאי של האצ"ל בפעולה הזאת? גידי, עמיחי פגלין גידי, כן, שנהרג בתאונת דרכים, אחר כך ב-1977, אתם ודאי זוכרים, הוא היה יועץ טרור של בגין, כן, אז זה הסיפור. יפו עצמה, כן. אמרתי, אור יהודה, יהוד, חיריה וסלמה. מ-90,000 ערבים, אמרנו נשארו 3,700 ערבים. מה שפה התחיל לקלוט היה הרבה יוצאי ארצות המזרח וגם פליטי שואה. ועל הסיפור הזה של ניצולי השואה שמגיעים ליפו, בשנים הללו, דקה, כותב יהודה פוליקר, או ליתר דיוק יגילה, את היצירה הענקית הבאה. דקה. אתם שומעים? קראתי בחור את דוח הזמנים שלך, אז הכניעה של יפו הייתה ב-23. זה במה, אתה מדבר. אני מדבר, תשאר את זה. זה עובד ציון. לא בשביל שתיים עם דקה.
דקה. אין נשיר קצת. ברכה לתוך תל אביב. צריך להיות פה בתיק שלי. עשיתי כאן סיור לפני שנה לחברים שלי מבית הספר היסודי. אנחנו בכיתה בבית ספר ישרון בפרדס חנה, היינו חצי תימנים וחצי ילדים דור שני, ועשינו זה, וכשאחר כך רק ירד לי הסימון מהשיר הזה, אנחנו נמצאים בחודש ניסן ואנחנו נכנסים לחג, וכשנגמר החג מגיע כבזיים בניסן, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, וכשאתה לומד את המילים הכואבות האלה אתה אומר, וואו, איזה אנשים דפוקים הם היו. הם הקימו משפחות, הם הביאו ילדים לעולם. רק אז, דרך המילים של יעקב גלעד, הבנתי את המשמעות של הביטוי, איזה עושר ייכנס דרך החלון. כלומר, צריך להבין שהאנשים האלה, שקודם כל ב-1940 הסתיימה להם מלחמה, אמא שלי נמחקו לה 30 מבני המשפחה שלה במחנה טרנסניסטריה, כל חצי מהשכבה שלי שהיינו שם בישרון בפרדס חנה, תמיד זה היה ניסויים שניים, כן, שם הכירו במחנות העקורים והתחברו ביחד. ורק כאן, במקום הזה, כשדיברנו על העניין של חלון לים התיכון, הבנתי את המשמעות של המילים של השיר עצמו. בואו רק נעשה סדר למה ששאלה אותי כאן הגברת, תזכיר לי את שמה? ניצה. ניצה שאלה, מה המיקום, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים, כמו שאמרתי לכם, במה שנקרא סכנת מנשיה, שזאת הייתה השכונה בהתחלה לדלת העם ואחר כך לעמידים מבין יפו. מסגד חסן בק, שבנו אותו במלחמת העולם הראשונה, חסן בק, השליט האכזרי של יפו, שאנחנו נדבר, בטח שלא גדולות ונצורות בשבחו, המסגד עצמו הפך להיות יעד צליפות. וכמו שאמרת, נכון, אנחנו מדברים על 170 יהודים שנהרגו בפרק הזמן הזה של מכ"ט בנובמבר, כאשר כל השכונות הדרומיות של תל אביב, נווה צדק, נווה שלום, כל הזה הם צלפו, כן, אל שכונת התקווה בהחלט, ואלה, וזה, כן, אזרחים, כן, אנחנו מדברים על גלות, זאת אומרת, בשלב הראשון, אתם צריכים להבין, כל תושבי תל אביב, כאשר יפו, ב-13 במאי, שאלת אותי, שדוקטור יוסף איקל חותם על כתב הקנייה בשדרות חן, שמה בעצם, כאילו תושבי תל אביב עושים, כן, מין הנחת רווחה גדולה, כל הצרת הזאת, סליחה על הביטוי, שנקראת יפו, בעצם משחררת אותה, והם היו די בהלם, היו תופעות של ביזה בבתים עצמם, צריך להבין את זה, בהיסטוריה צריך לשים דברים על השולחן, זה בעצם מה שקורה כאן, מה שנקרא החודש לפני 71 שנה. כן. החללים האלו... כן. על ידי ערבים או זה היה כאן בליל של כנופיות ערביות ובריטים שנתנו כוח אש מסיבית. כמו שאמרתי, מטוס בריטי חג כל הזמן מעל האזור כדי להעביר מידע מודיעיני, אוניות בריטיות שעד הזה, לפיקוד הבריטי ששלט כאן. בסדר, אז מה הם עשו עם הידע הזה? מה זה, היו, את התוצאה אנחנו עשו הרבה, כן? הם עזרו לערבים בזה? כן, בוודאי. אנחנו בנקודה זאת נסיים את התחנה הראשונה שלנו. אנחנו הולכים לכיוון דוד רזיאל ומתחילים בתחנה הבאה שלנו, דוד רזיאל 17. ניתן קודם הסבר איך משנים שמות ביפו של רחובות, ואחר כך נסביר מה קורה בדוד רזיאל. כן. סמל אני יודעת, חייל הבנתי זה תוראי, ראש כנפי? אני לא יודע אם זה, כמו שראית בשיר עלי בריקדות,
אחד מגונדתי. אני ממש לא מכיר את המבנה הארגוני של האצ"ל, אבל השמות הם שונים בהחלט. כמה חיילים סך הכל נהרגו ביפו על ההגנה? ההגנה הזה כמעט ולא, הם במרחב הכפרי. זה בעצם החללים המרכזיים, 41. איפה זה? כן, כן, כן. מה? רזיאל 17. תחנה הבאה. כן, סליחה, סליחה, יש כאן מישהו שסיף, סליחה. כן, בבקשה, בבקשה, בבקשה. בוקר טוב, מי שלא... אז אין 17. מי שלא מכיר... קצר ולעניין. אוקיי, מי מכיר אותי... לא לעניין, שבאת השלב. מכיר אותי... שלי היה נדר... מי שלא חווה את החוויה הזאת, לא... שמי פה, אני יושב ראשון ואני מהראשוני עמיתים לטיולים, אז רציתי רק להגיד את העניין הזה שאני אח שכול ואחי היה נהרג 9 חודשים במלחמת יום הכיפורים. אברהם, אתה פה? איפה אברהם? כן. בואו נעשה קצת סדר, לאן נכנסנו? אנחנו בעצם נכנסנו לרחוב שעד 1948 קוראים לו רחוב בוסטרוס. זה אחד מהמשפחות המאוד עמידות שהחזיקו המון נכסים באזור יפו. וב-1948, עם כל התרומה הזאת של האצ"ל, שאנחנו מנסים כל הזמן לגמד בו, הגיע הזמן אחרי 71 שנה, הגיע הזמן שניתן כבוד, מחתרת אחת לשנייה ולשלישית. תראו פעם ימי עיון במלאם על המודיעין שהיה ללחי, והמודיעין שהיה לאצ"ל, והמודיעין שהיה להגנה, ומי סילק את הבריטים מן הארץ. כבר, אני זוכר הגנה, עדיין מערכות בחירות, שלמשל ב-1981 עוד התווכחו מי גירש את הבריטים מן הארץ. היום מתווכחים מי יותר מושחת, אבל העיקרון הוא שבוא ניתן את הכבוד לכל המחתרות, לכולם הייתה את התרומה שלה. אז דוד רזיאל, כולנו יודעים, אנחנו עסקנו בו בשני הסיורים הקודמים שלנו, היה מפקד האצ"ל, האלוף בן ענת, קבור היום בהר הרצל. אתם ודאי יודעים, מדובר ביהודי עם השכלה תורנית, שהוא בעצם היה החברותה של הרצייה והרב שפירה ביחד. ב-1931, כמו שאמרנו, היה הפיצול בין ההגנה לבין האצ"ל, בהתחלה ארגון ב', ב-1937 הקמת האצ"ל, ואתם ודאי יודעים שאברהם, שדוד רזיאל היה בעצם פועל חייל במסגרת הארגון עצמו, ובלילה היה לומד חברותה, עד כדי כך שהרצייה תמיד היה מגדיר אותו בתור דוד המלך המודרני, זאת אומרת גם איש חרב וגם איש למידה. ב-1941 אנחנו יודעים שהוא נשלח לעיראק במסגרת מה שנקרא נילחם בהיטלר, כאילו לא היה. ב-1941 הוא נשלח לעיראק. עוד פעם, תחשבו, הלוחם מספר אחד נגד הבריטים הופך להיות פעיל בשליחות הבריטים. אם אתם זוכרים שהיינו בנמל בתל אביב, כלבים תוכנים לי בסכת, אם אתם זוכרים שהיינו בנמל בתל אביב, אנחנו דיברנו על חודש מאי השחור, מאי 1941, יום אחרי יום, ב-17 במאי, מותו של דוד רזיאל בעיראק, ב-18 במאי, העניין זה של פרשת חף ג' יורדי הסירה, ובאופן טבעי, ברגע שהאצ"ל משחרר, כובש, כן כובש, לא כובש, בואו נפסיק את המחלוקות האלה, אנחנו כבר אחרי הבחירות, תורם לשחרורה של יפו במלחמת העצמאות, באופן טבעי מטביעים את השם של דוד רזיאל באחד הרחובות המרכזיים. רחוב בוסטרוס, בהגדרות הספרותיות שלו, מוגדר כרחוב ציוני. רק כדי שתבינו, הבית הזה שאני נמצא פה לידו חרב, מת לימפול. ב-1908 התנועה הציונית יסדה כאן את מה שנקרא המשרד הארץ ישראלי בראשותו של דוקטור ארתור רופין. בואו נסביר למה, מה זה המשרד הארץ ישראלי. אתם ודאי יודעים שהתנועה הציונית נחלקה לשתיים, בין ציונות מדינית לציונות מעשית. ב-1903 הייתה הטראומה הגדולה של התנועה הציונית, פרשת קונגרס אוגנדה, מה שנקרא, ולכן כדי למסד את מערכת היחסים בין המדינים למעשיים, הוחלט לפתוח את המשרד הארץ ישראלי, שבעצם יתווך בין העניין של הציונות המדינית והציונות המעשית, וינסה להיות ולקבוע עובדות. אנחנו מדברים על משרד שבעצם עסק כאן בעניין של רכישת אדמות, של תרומה לבניין הציוני. תמיד צריך לזכור
שכאשר אנחנו מדברים על המצרד הארץ ישראלי ועל 1909, אנחנו נדבר עוד היום בהקמתה של תל אביב כתוצאה מעליבותה של יפו, כמו שאני אומר, ויחסה של יפו אל היהודים. אז ב-1909 הוקמו שתי נקודות התיישבות שהן שונות מאוד מאוד אחד מהשנייה. מצד אחד תל אביב, העיר העברית הראשונה בארץ ישראל, מצד שני דגניה, הם הקבוצות והקיבוצים, ואין לך שני מקומות שכל כך שונים האחד מהשני כמו שתי הנקודות הללו. אז כולנו יודעים, דוקטור ארתור רופין, היה סכסוך בחוות כנרת, הוא נסע אל החווה, הוא אמר להם בואו ותנסו להסדיר את מערכת היחסים שלכם לבד, הוא קנה את האדמות של דלייקה, ככה זה נקרא, וב-1909 מכאן הוקמה דגניה וכל הפעילות שהייתה. מי שמכהן כאן בתור פקיד, בתור לבלר, זה שי אגנון. אנחנו נדבר עוד הרבה על שי אגנון, שמואל יוסף אגנון, הוא נולד בבוצ'אט שבגליציה, בשנת 1909 הוא מגיע לארץ ישראל, הוא סוחר חדר במשפחת אבולעפיה בנווה צדק, ובמשך 4 שנים הוא נמצא כאן בעיר הזאת יפו, וביצירה שאנחנו נדבר עליה עוד הרבה במהלך הסיור שלנו היום, אתמול שלשום, שהיא סוג של אוטוביוגרפיה של שי אגנון לגבי אותם 4 שנים, הוא מספר לנו מהחוויות. אתם מבינים שבתור פקיד הוא היה די מתוסכל, בתור סופר היה לו הרבה יותר נחת, כי עד רבה היצירה הראשונה שהוא מסר אותה במערכת העומר לסופר שין בן ציון הייתה כמובן אגונות, ומכאן השתנה השם מצ'אצ'קס לאגנון. אז כאן הוא היה פקיד, וכאן היה המשרד הארץ ישראלי, וכאן בעצם גם קמה הגימנסיה הרצליה. אנחנו מדברים על מפעל של 3 אנשים. האחד היה יהודה לייב מטמן כהן, שהוא בעצם קיצר לנו את התקווה מ9 בתים ל-2. תראו לכם מה זה משחק כדורגל עם 9 בתים של התקווה. עד השריקת הפתיחה ועד הסוף נגמר ההמנון. אשתו פניה לייב מטמן כהן, שהיא בעצם הייתה... תוך כדי כילוב בצל הייתה המורה השנייה, והשלישי הוא מי שהיה איתי יחד בסיור בנחלת יצחק, זה דוקטור מוסינזון, שדיברנו על הבן שלו בסיפור הזה של גן השלושה. כאן נולדה גימנסיה הרצליה, איך שזה נראה היום, כמובן זה לא איך שזה היה נראה אז, אבל צריך לזכור ששתי יסודות ציוניים מאוד מאוד חשובים, אם הסיפור שלנו זה יפו הסיפור הציוני, זה כאן, רחוב דוד רזיאל. הם הקימו את הגימנסיה, הרי ב-1904 הרצל נפטר, הם הקימו את הגימנסיה העברית. מה זאת אומרת עברית? לומדים עברית בעברית, לומדים היסטוריה בעברית, לומדים ספרות בעברית, הם מקימים את הגימנסיה העברית, וכמובן, עם הקמתה של תל אביב, נודדת לגימנסיה למקום שלא הצבעתי לכם. 17, כן, כך זה נקרא. הרחוב עצמו נקרא רחוב בוסטוס. בוסטוס הייתה אחת המשפחות, העמידות שהייתה, אנחנו נדבר עליה. יש כאן שתי משפחות מאוד מאוד עמידות. האחד היא משפחת עווד, כן, שאנחנו נדבר עליו, איסקנדר עווד, או אלכסנדר ארוור, תכף אנחנו נסביר, והשני היה משפחת בוסטוס. זאת בעצם הדרך לשכם, תזכרו, זאת הדרך לשכם, כעיר מאוד מאוד מרכזית באזור השומרון, וכמובן הרחוב עצמו עבר הסבה אחרי מלחמת העצמאות, בשמו של דוד רזיאל, שנהרג ב-1941. אגב, דוד רזיאל, מה שנקרא גופתו, עוד פעם אנחנו שבוע לאחר הסיפור הזה של שכריה באומל, גופתו של דוד רזיאל הגיע לארץ רק בשנות ה-60, ומי שהיה בסיור בהרצל ודאי יודע, הוא הגיע דרך מערכת הקשרים שהייתה לבגיד עם שלטונות קפריסין, ואז קודם כל העבירו את הגופה שלו לקפריסין, ומקפריסין העבירו אותה לארץ ישראל. אנחנו ממשיכים ברחוב הזה, עוד פעם תזכרו, אנחנו נמצאים ברחוב בוסטרוס, יש תמונות של בוסטרוס בשבת ובוסטרוס ביום חול. ובוסטרוס בשבת ובוסטרוס ביום חול, זה כמו ההבדל בין בני ברק רחוב רבי עקיבא, פחות או יותר. כן. אנחנו זזים ל-15. איך רחוב הגימנסיה? כאן, ממש מעבר. התחילה בבית. כנראה, כן, כן. אז זהו, יש מקורות. לא, אתה לא טועה, יש מקומות שוב. מה זה? זה התחיל בבית עם 17 תלמידים. כן.
כשתגיעו למספר 15, רק תסתכלו על החלונות, ואנחנו נראה הלאה, בואו קצת קצת הלאה. מתי שעת סיום? שתיים. מספיק. לא, הנה אנחנו רק עוצרים. תכף את הבית. רק מה שנקרא, שאו עיניכם פה למעלה. איך נקרא המשרד שם? המשרד הארץ ישראלי, בראשותו של דוקטור ארתור רופי. רק שאו עיניכם למעלה, מה אתם רואים? שילוב של A ו-H. הסיבה מדוע זה שילוב של A ו-H נובע מכך שאחד השירים הגדולים שהיה כאן היה איסקנדר עוואד. זה היה שמו, איסקנדר עוואד, אבל כחלק מהמודרניזציה בלבנט, נגדיר את זה כך, אני מקווה שהגדרתי את זה נכון, המודרניזציה בלבנט, הוא שינה את שמו לאלכסנדר הרווארד. בואו נעשה מאיסקנדר עוואד לאלכסנדר הרווארד, וזאת הסיבה מדוע אתם רואים כאן שהוא תובע את מה שקרה ברזלו בקריאות, את חותמו, תודה, תובע את חותמו על זה השיבן H ו-A. בואו אנחנו ממשיכים למספר 5. צריך לציין שבגין גם את העלת הצוותיו של שלום שוורצברג באותן שנים. כן, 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 בסדר. אנחנו כולה 3 שעות, זה הסיפור הציוני. כן, אני אומר, כדי איך אפשר לציין, כי זה היהודיות שלו, מה הוא עשה. אני חושב שאנחנו למדנו אחד בפנים. למדת ב-79, לא? ב-79 סיימתי צייתי, מ-80 למדתי. 80 למדתי? אתה מוכר לי מאוד. זהו. אז למדנו בטח קורסי יסוד ביחד. נכון, אגב, כן, בקורסי יסוד. לא למדתי קורסי יסוד, הייתי פתור. פתור, אבל אני זוכר אותך מבר אילן, מהשני כשאני הייתי. מעניין. כן. אומרים לי סתכל סקורות. במזרח תיכון. הוא מדהים. זה אני ממש לא יודע. זה ממש אני לא יודע. ממש ממש. אבל אתה רואה. כן, תכף אנחנו נעצור ב-5. לקראת 5, בואו תוציאו את הדפים שלכם. אנחנו ב-7. תכף אנחנו ב-5. בואו תעצור כאן, ב-5. רוצים לצחוק קצת? יאללה, הולך. כנראה שלא היה משהו מיוחד. לא, המשרדים הראשונים של השקם היו פה. תכף תראה, סבלנות. מדהים. טוב, אנחנו, אתם שומעים אותי? כן? אתם שומעים אותי? כן? אי אפשר לחסום דרך. את צודקת. נכון? איך הסיפור על הרב והרבי? אתה צודק, רבי, איך זה? גם את צודקת. טוב, אנחנו נמצאים, בואו תעצרו פה מול 5. זה בעצם אחד מבתי המלון היותר נודעים שהיו ביפו, מכיוון שיפו הייתה עיר נמל, היו בה הרבה בתי מלון, ובמלון הזה בילה בשנת 1898, נזכור עוד פעם את השנה, 1898, בילה כאן הרצל. הרצל שהגיע הנה בחודש אוקטובר 1898 לביקור הידוע שבו הוא נפגש עם הקיסר וילם השני. אנחנו נדבר עוד הרבה על העניין של הביקור המתוקשר, בהנחה שלא הרסו לנו את בית המכס מסיור אחד שעשיתי פה עד הסיור היום. והרצל היה כאן,
וכאן בעצם צולמה אותה תמונה מפורסמת עם הקייזר. אם אתם זוכרים, שלחתי לכם שאלה איפה צילמו, אז תכף אנחנו נגיע. כן, זה פוטו מונטאז'. עכשיו בוא נסביר מה זה בתי המלון. דקה. בוא נחזור עוד פעם לסיפור הזה של בתי המלון ביפו. באותה עיר תיירות, היא בעצם יש לה הרבה בתי מלון ליפו, ואחד התיירים היותר מפורסמים היה כמובן יצחק קומר. קומר זה בעצם שי עגנון, נלשון המילה קומר בא, כן? קומזיץ בא. בוא נראה את התיאורים. בא יהודי ונטל מטלטליו של יצחק, והוליכו דרך שווקים, מבואות, סמטאות, חצרות, הביאו לחצר אחת והכניסו לבית אפל מלא שקים וצרורות ומטלטלים וחבילות וסלים וארגזים ותיבות, ואמר לו, כבר מסדרים את השולחן ומיד יקראו לסעודה. בית זה פונדק היה, הוא בא לבית פונדקי, וכל ההשתדלויות שלו עם יצחק לא היו כדי ליטול שכר דירה ומזונות. כן, סיפור ידוע. אילו הלך יצחק עם האחרים שנטפלו לו בספינה, תכף נסביר מי נטפל למי בספינה, כמו שכתוב לי פה, עמיתים לטיולים, שם בנמל יפו היה כתוב בתי המלון, איך בין פוין ליפה קמיניץ, כן, ככה היה כתוב ביידיש כדי שיבוא, אז נמשיך הלאה. אילו הלך יצחק עם אחרים שנתפלו בספינה, לא היה צריך להתגלגל באכסניה זו, שמזונותיה כחושים ופשפשי השמנים, שמוציאים ממנו את דמו בלילה, כבעליהם שמוציאים ממנו דמיו ביום. עשה יצחק אותו היום וכל הלילה במלון, שתה הרבה וישן מעט, וציפה לאור ללך זה. אתה מבין, היה לו מאוד נעים בחדר שלו. כיוון שהעיר היום הוא ביקש ללך, אמר לו בעל הבית, עוד תחילה, ואחר כך אתה הולך. כיוון שסעד עמו ועמד ללך, אמר לו להיכן, אמר לו לפתח תקווה, כדי שתבינו, המרחק מפה לפתח תקווה עם דליז'אן זה 3 שעות, כן? דבר על זה בכיכר השעות. לפתח תקווה, אמר לו כבר יצא הקרון, ביקש ללך לראשון לציון, אמר לו היום אין קרון יוצא לשם, ביקש ללך למקום אחר, אמר לו מקום זה עלו עליו ערביים והחריבו, וכך כל מקום שיצחק ביקש ללך לשם, מצא בו בעל האכסניה דבר לעקבו, אותו פרק עמדה האכסניה ריקה בלא אורחים, ומשגלגלו אורח לאכסניה, החזיק בו הפונדקי, עד שקלו לו כל מאותיו. זאת אומרת, זה בעצם היה הדרך לסחוט את האורחים כמו לימון עד הסוף, נגמרו לו הכיסים, יאללה, עכשיו אתה יכול לקחת דליז'אן לפתח תקווה, כי במילא אנחנו רק מוצאים ממך את הכסף, אבל האוכל אנחנו גם לא נותנים לך. למה אמרתי לגבי העניין של הסיפור במקווה ישראל, וגם אתה צודק וגם אני צודק, ונסביר גם למה. 1898 בא לכאן האדון תיאודור הרצל, לביקור המפורסם שבו הוא נפגש יחד עם הקיסר וילהלם השני, שבא באותה שנה לחנוך את כנסיית הגואל, יחד עם אשתו אוגוסטה ויקטוריה, ומה שקורה הוא שהרצל, כמו היהודי המצוי, כן, איך אומר תמיד אופר רגב, כמו היהודי, הישראלי המצוי, למרות שהוא בא מבינה, נדחף לפריים של הקיסר, ואמרו לו, סחבק, אתה מכיר אותי לזה, וגם הקיסר היה קצר יד, הוא היה נכה וזה, והיה לו בעיה ללחוץ את היד. הבעיה היא שסוקולוב, כמו אני לא רוצה להזכיר מה קרה, מיד רץ לצלם. הבעיה היא שכשהוא מיד רץ לצלם, הוא תפס את הרצל נפרד ואת הקיסר בנפרד. אבל צריך לעשות, כמו שאת אמרת, פוטו מונטאז'. הוא אמר לו, בוא תעלה למעלה פה על הגר, נצלם אותך, נדביק, וככה יצא הביקור הזה. ופה בעצם, כן, כששאלתי אתכם את השאלה, איפה צולמה התמונה המפורסמת, היא צולמה במקווה ישראל, אבל היא הושלמה פה. שאלת אותי לגבי בית הזה, אז רק אנחנו נעבור לשם, נקרא מה שכתוב שם, זה הכבוד שהמועצה לשימור אתרים לדאבוני נותנת לאתרים שלה, אבל זה מקום מאוד מאוד חשוב. זוכרים שאמרנו, בוסטוס רחוב ציוני, והשלט הזה הוא בעצם שלט שמדבר על בוסטוס רחוב ציוני. דקה, אני אקרא לכם מה שכתוב, ומיד נלך לשדרות ירושלים. אז הסיפור הוא, רק נקרא כולכם, במאות ראשון 1921, את זה, מישהו יודע? חנויות היהודים, אשר שכנו בקטע של רחוב רזיאל, שנקרא רחוב בוסטוס, משפחת פעם, היה לנו את סן ארבע, היה לנו את בוס, ועכשיו אנחנו נכניס בחנוסת משפחה רוסית לבנונית, שכתוב שם
את פתח והקים ב-1925 משרדי. קבינייה מומנה כסף שקלו פסוק מן התנועה הציבית. צריך להבין שהם ירדו מנכסיהם וצריכים למכור אדבות, ומי שמכיר את כל הסיפור והיה פעם סיור בחדרה וכן הלאה, פעם אנחנו הולכים בעיקר שבושוח, אני גואה לאדבות הידוע, שגאל ל-600,000 דונם, 6,000 דונם מאדמות ארץ ישראל, אז משפחת סורסוק הלבנון היא בעצם חלשה על כל האדמות של עמק ישראל, ואז שהיא מנחה, היא אמרה בו, אני לא אקרא את זה. אתם יודעים, בעבר היה רחוב, זה עומד, המועצה לשימור אתרים שומרת על האתרים כמו על השלטים שלה, אבל זה בעיה. היה חבר יהודי, ביניהם לשכת המסחר של תל אביב, וחברתו מדיזו, רוב העיר הרגישה, ועשו רבות, למרות שהציור של הנמל עסק בו לא קטר, עבר לך, קטר ישראלי, שכן עד אז בהמשך רחוב רזיאל 19, ובראש לו שנתד היהודי, פעם את עצמו נמסר למשרד הביטחון, ושימר בעבר השקם, אז הנה מצאת איפה היה לנו כאן השקם. אז בואו רק נעשה סדר, אנחנו מדברים על רחוב ששולטת בו משפחת בוסטרוס, שזה בעצם הדרך לשכם. מי שעוד מעורב כאן בעסקי הנדלן היה משפחת אלכסנדר ארווארד, איסקנדר עוואד, ומשפחה נוספת היא משפחת, משפחת סורסוק הלבנונית. המשפחה הזאת, מכיוון שהיא יורדת מנכסיה, היא מוכרת את האדמות של עמק ישראל לגואל האדמות הידוע יהושע חנקין, ומה שקורה הוא שכאן ממקם דיזנגוף את משרדו. אם אתם תקלו ספרים שיש בהם תמונות של יפו, זה מה שנקרא רחוב בוסט, רחוב ציוני. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מצב שבו בכל השבוע הרחוב היה עומה, ושבת יורדת עליו השבת, כן? כמו שאומר השיר, ירדה השבת על ביקת גנוסר, אז בעצם יורדת כאן השבת על רחוב בוסטרוס, וזה נראה אחרת לגמרי. אנחנו ממשיכים מכאן ופונים ימינה למקום שנקרא שדרות ירושלים, שנקרא רחוב המלך ג'ורג', שנקרא שדרות ג'מל פאשה, שם באזור הזה שנקרא מועדון התיאטרון, אז אנחנו נסביר את סיפורו של הרחוב. הוא נהרס, הוא ממוקם ברזיאל 5, זאת אומרת, אומרים שהוא היה ברזיאל 5, הוא נהרס כנראה. הוא נקרא, כן, הוא נקרא מלון קמיניץ, כך זה נקרא, קמיניץ, כן. היה להם כמה, יש להם בירושלים גם כן, זה משפחה. כן, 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 כן. של ה-150-180 שקל, אבל לעשות, אתה יודע שעל שקל יצא, צריך לשלם כסף למועצה. הייתי בקשר עכשיו עם סור של פרדס חנה, וזה לעשות איזשהו מסלול בפרדס חנה, והיא אמרה לי שמנהלת המוזיאון, שעל כל שלט כזה מוצא המון כסף. כשאתם יוצאים לרחוב שדרות ירושלים, שימו לב למגדל שלום מאיר. תזכרו תמיד שמגדל שלום מאיר יושב על רחוב הרצל ההיסטורי של תל אביב. כלומר, אם דיברנו על גימנסיה הרצליה, זאת הגימנסיה הרצליה. מגדל שלום. שדרות חדשות, חדשים, ביפו עצמו, מה? חדשות, חדשות. הייתי חלש בדקדוק, הלכתי ללמוד היסטוריה. שדרות חדשות, הם שינו את שמם בפעם אחר פעם. אנחנו נגיע למבנה שנקרא מועדון התיאטרון. מי שתופס מקום ישיבה על הרצפה, מוזמן. אתה מסודר, אתה...
מחכה לשימור הדבר הזה? כן, יש פה הרבה, יש פה פעולות שימור מדהימות. מה זה היה? אני לא יודע, תראה איזה חצרות כאלה שפעלו. אתה רואה כמה זה, אבל כנראה שהוא הוגדר, שים לב כמה משקיעים פה. שימו לב לתה, חתיכות תה, לילות תה. אין אמון לבני אדם, ואנחנו סך הכל מהשטח הגדול. בוא נשתה חביבי ביר, כל אחד יגמור 20, ונראה אצל אביר, מה עושים החברים. לילדים קטנים לא מומלץ ללמד את השיר הזה. שמתם לב ללוטה, חתיכות תה, לוטה. יותר נסביר לכם למה זה כל כך הרבה פה. אבל כשאנחנו רק עוברים, מסתלקים הממזרים. ככה זה בעולם, אין אמונם בבני אדם. ואנחנו סך הכל מהשטח הגדול. בואו ניקח פה כיסא נוח ונמכור אותו לשמי. אז דקה רגע, אנחנו בצליל אגב, אנחנו בצליל. זה לא מועדון התיאטרון, זה צליל. אז בוא נשמע את המקור ואז אחר כך ניתן את ה... אז זה המקור. אפרה רז'ק. בכלל לא יפו. שם פריז. צרפתית אני לא יודע, אז אתם יכולים למכור אותי פה בשפה הזאת. ככה זה בעולם. טוב, מכיוון שצרפתית זה לא המאמלושן שלי, אז אני אפסיק לכם באמצע. מה? רגע, לא, אפרה רז'ק. לא, זה, דקה, בואו נעשה סדר. אנחנו נמצאים ליד מועדון התיאטרון, ממש לא מועדון התיאטרון, קוראים לזה קולנוע צליל, ולפני שקוראים לזה קולנוע צליל, קוראים לזה קולנוע ראשיד. יפו, כעיר מאוד מאוד חשובה, שגרו בה 90 אלף ערבים ערב מלחמת העצמאות, היו כאן הרבה בתי קולנוע, למשל, אחד מבתי הקולנוע הוא כמובן זה שנמצא פה מולנו, קולנוע נוגה, היום זה בית תיאטרון גשר, ובית הקולנוע הזה. למה קוראים לזה קולנוע צליל? משום שקבוצת חיילים משוחררים במלחמת העצמאות, שהיו נכי צה"ל,
לקצינת השיקום שלהם בתל השומר, קראו לה צלילה, ואז הם חיפשו שם לתת למקום עצמו, ואמרו בוא נקרא לזה קולנוע צליל. וככה הם קיבלו מה שנקרא מבחינת רכוש הנטוש, הם קיבלו את בית הקולנוע הראשית והפכו אותו להיות קולנוע צליל. השיר עצמו, כמו שאתם שמתם לב, הוא בעצם לא נכתב פה, הוא נכתב בפריז, לפרר ז'אק. אבל חיים חפר, השובב של הפלמ"ח, מאוד מאוד אהב לחבר מנגינות צרפתיות למילים עבריות. כולנו מכירים, אנחנו מיכאל השריון, אתם בוודאי מכירים את זה, זה שירים צרפתיים הרי. ואז הוא אמר, בואו נחבר את זה ביחד, כן? ויצא כל התה. זאת אומרת, אם שאלתי אתכם למה זה בלילות תה, חתיכות תה, וירת תה, זה בעצם הנדבך הצרפתי של השיר אין כמו יפו בלילות. מי ששר את השיר הזה, ובוא עכשיו נחבר את זה לכותרת שכתובה לנו למעלה, מועדון התיאטרון, היה כמובן רביעיית מועדון התיאטרון. בוא נעשה סדר. גדעון זינגר הגבוה, בן סירה, שפר ושימון בר. הם בעצם היו ארבעה. ב-1957, שפתחו את מועדון התיאטרון, לא ביפו, בתל אביב, בקאמרי, הם חיפשו משהו לרפרטואר, חיים חפר אמר בוא ניקח מה שקורה כאן ביפו ונחבר את זה למנגינה צרפתית, ומכאן יוצא כל הסיפור הזה שהרבה פעמים שאני נמצא כאן בקבוצות, אם אני מסייר ביום אני קורא לסיור אין כמו יפו בימים, אם אני נמצא בלילה אין כמו יפו בלילות. אז כמו שאמרתי לכם, כל התוספות הצרפתיות האלה, תה וכן הלאה. עכשיו מה השיר עצמו אומר? מה את אומרת? אמרתי, בוא נלך מהגבוה לקצר. זאת אומרת, יש לנו את גדעון זינגר, יש לנו את ינקלה בן סירה, ובאמצע יש לנו את ראובן שפר ושימון בר. יש גם ביצוע של התרנגולים, אגב. יכול להיות, יכול להיות. בוא רק נחבר. רק דקה. בוא נסביר למה הבאתי אתכם לכאן. צריך להבין שהשיר עצמו, עוד פעם, אם אנחנו מצנזרים אותו, הוא לא שיר מומלץ ללמד אותו בגן ילדים, למרות שהיום ילדים בגן ילדים יכולים ללמד אותנו, אבל מה שקורה הוא שהוא בעצם מתאר את כל ההוויה שקורית ביפו לאחר מלחמת העצמאות. זאת אומרת, כאשר אנחנו מתחילים ממבצע עוגן, שאנחנו נדבר עליו, אותו מבצע שבו הבריטים הרסו את יפו בזמן המרד הערבי, ואנחנו מעבירים אחר כך למה שקורה במלחמת העצמאות, שבעצם יפו הייתה כמעט חרבה. זאת אומרת, בנקודה שבה נפגשים האצל, הבריטים והכנופיות הערביות, טוב למרקם האורבני זה לא עושה. אז מה שקורה הוא שהאזור עצמו נקרא אזור השטח הגדול, כן? והאזור השטח הגדול היה מלא בכל הבעיות האלה שמתוארות שם, אלווירה, ואנחנו מהשטח הגדול וכן הלאה. וזאת הסיבה מדוע קזבלן בעצם זאת העלילה המרכזית שמתרחשת ביפו. יפו היא בעצם, נקרא לזה כך, החצר האחורית של תל אביב. כלומר, ממלחמת העצמאות עד שמתחילים לשקם אותה, עד שמתחילים לבנות אותה, יפו היא בעצם החצר האחורית של תל אביב. ולכן, כשהם אומרים אנשי רביעיית מועדון התיאטרון, אנחנו מהשטח הגדול, פירושו של דבר שזה בעצם התיאור שמהווה, כן, הגנה והקלפן והשיקור, ואני יודע, זאת שעוסקת במקצוע העתיק ביותר בעולם, כן, זה בעצם ההוויה של יפו לאחר מלחמת העצמאות. כל יפו זה השטח? כן, כן. עוד פעם, אנחנו נמצאים, בואו רק נסביר למי שלא האמין, אנחנו נמצאים במה שנקרא שדרות ירושלים. אלה הם בעצם השדרות שבנה אותם הראשון, חסן בק. חסן בק היה השליט של יפו בזמן מלחמת העולם הראשונה. דיזינגוף מתאר אותו כאיש אכזרי, ננס, רוצח. אפילו תארו לכם, מביאים אותו לזיכרון יעקב כדי לענות את שרה אהרונסון בשעתו, כאשר רוצים להוציא ממנה מידע, עד כדי כך. במהלך מלחמת העולם הראשונה הוא מאוד התקנה בשדרות רוטשילד, והוא אמר בוא נבנה מה שאני קורא לזה שדרות ג'מאל פחה. ג'מאל פחה היה בעצם מושל הנפה, כן? וחסן בק היה מושל יפו, ולכבודו של ג'מאל פחה הוא בעצם בנה את השדרות האלה, שהם בגדול
הרי בת ים עדיין אמנם הייתה קיימת, אבל היא לא הייתה קיימת כעיר ואם בישראל, מה שנקרא. ומה שקורה הוא שבעצם השדרות לא הובילו לשום מקום, אבל חסן בק, כדמות מאוד דיקטטורית, לוקח יהודים מבית הספר מקווה ישראל, לוקח אותם מתל אביב, מעביד אותם במה שקראו לזה אז במלחמת העולם הראשונה, סוכרה, סוכרה הכוונה עבודות כפייה. ליהודים זה היה טוב, כי בעצם ברגע שאתה עובד כפייה, אתה לא חייב להתגייס לצבא הטורקי, כי אתם יודעים שבמהלך מלחמת העולם הראשונה, המון גורשו מהארץ מי שסרב לקבל את הנתינות האוטומנית, וככה הוא בונה את השדרות הללו. בשלב מסוים, כאשר יפו הופכת להיות בניהול ערבי, בסוף השלטון הטורקי, השדרות האלה נקראים לכבודו של המלך ג'ורג', שדרות המלך ג'ורג', ורק לאחר מלחמת העצמאות, המקום משנה את השם והופך להיות שדרות ירושלים. כך שזה בעצם אנחנו נמצאים באותו מרחב גיאוגרפי, אבל עם שלוש שמות שונים. אגב, אותו סיפור גם קורה בתל אביב. איך קוראים לרחוב המלך ג'ורג' לפני שקוראים לרחוב המלך ג'ורג' בתל אביב? מה? רחוב הכרמל. נכון? הוא בעצם המשך של רחוב הכרמל. בשעתו, ב-1935, כאשר רצו ללקק לשלטון הבריטי, סליחה על הביטוי, היו כאן הרבה קינג ג'ורג'ים, ואחת מהרחובות הללו של קינג ג'ורג' מעבר לירושלים, זה אותו רחוב. אז נראות ירושלים זה לא חלק מתוכנית העוגן? כל הערס הגדול, אנחנו נראה את זה כשנגיע לשטח של העוגן, אנחנו נראה את המקום. אבל השדרות עצמם כשדרות... עשו המון שטחים, אנחנו נראה את המפה שם, יש שם מפה של מבצע עוגן, סרטטו כמו עוגן, אנחנו נראה דיה לצרה בשעתה, מה שנקרא. אנחנו ממשיכים מפה לאחד המקומות החשובים ביפו, והוא כמובן כיכר השעון. נתחיל קודם מהסיפור של בית הסריה, ואחר כך כיכר השעון. אנחנו הולכים דוח, רחוב עזר, עזר ומרזוק, ולבית הסריה. בת ים לא הייתה קיימת, אז לכן השדרות האלה לא הובילו לשום מקום. זה מה שנקרא איזה עצים פה שרו עצים. אז אני ממש לא יודע. אני... של חפר. כן, סליחה. כן. ב-1957. כן. תיחד מאוד. לא, אבל יכול להיות שזה גם... דבש. ירח הדבש. יכול להיות. ישראלי צרפתי שאחרי מבצע... תודה, בהחלט. לא. אנחנו תכף נדבר על עבדל חמיד השני. קוראים לזה שדרות ג'זר פאשה. אל תשכח שעבדל חמיד השני כבר הודח משלטונו. הוא בנה את זה ב-1916, את השדרות האלה. איפה בעצם נמצא השטח הגדול? השטח הגדול בעצם זה מתחיל ממנשיה ונגמר שם בגן הפסגה. תסתכל תמונות. כן, תסתכל תמונות, אתה רואה אותה כולה חרבה. תאר לך שחבלנים של צה"ל פשוט פוצצו מבנים שלמים. כי כבר היה בשנות ה-50. תראה סרטים שעוסקים ביפו בזה, אתה תראה שבעצם כל יפו זה שטח אחד הגדול. כי פה היה תמיד אזור שומן. כן, זה סלמה. זה לא השטח הגדול. לא. איפה הוא פנידה? לא היה שיש היום עדיין.